הטעם. 14 שנים, והטעם הזה מרגש אותי כל בוקר מחדש. אני שמח, אני אוהב במבה. לעבוד באוסם נסטלה זה משפחה שלי. אני עובדת בחברה 3 שנים. 9, 17, 18, 25, 26, 27, 28, 32. 46 שנים. ואני ממש מתייחסת לזה כאילו שזה עסק שלי. זוכר את היום הראשון שנכנסתי למפעל, קיבלו אותי בזרועות פתוחות, בחיוך. אתה בא בכיף ועושה את העבודה שלך והולך הביתה בכיף. באוסם נסטלה עובדים מכל המגזרים, כולם שותפים. החברים שלי מכל העדות. הם אנשים של משפחה, הם אנשים שמחויבים למקום העבודה שלהם. הבית השני שלי, המשפחה השנייה שלי, הצוות שאני עובדת איתו, הכל זה כבר ממש חלק ממני. יש פה קיבוץ גלויות אחד גדול. דו-קיום. זה לא סיסמה באוויר, או זה ככה, אכפתיות והדאגה והכבוד ההדדי. החברה הזאת בשבילי היא דרך חיים. אני מאוד מאוד גאה להיות חלק מהמשפחה של אוסם נסטלה. ואני אמשיך להיות חלק מהמשפחה הזאת עד סוף ימיי. אני באופן אישי הוקפצתי ב7 לאוקטובר למילואים. המפקד שלי ניגש אליי ואמר לי שקיבלתי צו שחרור מהמילואים. כי הבינו בצה"ל שמטרנה זה מזון חיוני. היה מאוד מאוד חשוב לבוא לפה אחרי ה7 באוקטובר מכמה סיבות. המוצרים של אוסם נמצאים בכל בית בישראל. אי אפשר להפסיק את שרשרת האספקה הזאת. שמדובר פה במפעל שהוא חיוני וקיומי. אנחנו מחויבים ללקוחות שלנו. אנשים רוצים לאכול, אתה חייב להביא להם את האוכל. זה מצב שהוא חירום, שחייבים להיות פה. המפעל היחידי במדינת ישראל שמייצר תחליף חלב לתינוקות, ויש לזה משמעות ויש לזה אחריות על הכתפיים של כל אחד ואחד מהעובדים שעובדים פה. היינו באים לפה באוטובוסים מוגנים, משאיר תאומים וילדה ב3.5 עם אשתי. יש את החששות, אבל הם מבינים שאין ברירה. העובדים מהרגע הראשון נרתמו. אתה נותן שקט לאחרים, בוא נגיד ככה, הצעירים שנמצאים בתוך הארגון מגויסים, למלא את החסר. אף אחד לא חייב אותי לחזור שהתחילה המלחמה. זה היה הרצון שלי בלבד. היוזמה שלי לתרום. אנחנו מפעל מזון. לא חשוב איזה מצב, אבל מכינים אוכל, חייבים. מהנדסים, מנהלים במשאבי אנוש, הלכו ועבדו והכניסו לתוך קופסאות. השליחות שלי כאן היא מאוד חשובה, וגם הבינו את זה החבר'ה שלי במילואים. אנחנו לא ניתן לכמה טרוריסטים לקבוע לנו את העתיד שלנו. חשוב שהעם שלנו במיוחד ימשיך להתקיים. זה איחד את כל העם, ואנחנו חלק מהעם. לא משנה מה קורה מחוץ למפעל, כל העובדים, בלי יוצא מן הכלל, לא מרגישים, לא מכניסים את האווירה החיצונית לבפנים, וכולם באחדות מלאה. אומנם אני ערבי, הם לא נתנו לנו להרגיש את זה בכלל. כולם עובדים ביחד, להראות שאנחנו פה, שאנחנו חזקים, ואף אחד לא יכול עלינו. אין כמו במבה, זה מאכל ארץ ישראלי. זה שם בינלאומי, גם באמרית אומרים במבה. במבה זה המותג הישראלי. במבה מרגיע, חייב במבה, גם בזמן מלחמה. מה שאני מייצרת פה, אני נותנת מכל הלב לכל האנשים שאוכלים את זה אחר כך. אני ממש גאה בכל מה שהם מייצרים פה. לראות את המוצרים שלנו בסופר זה עושה לנו הרגשה טובה. אנחנו מפתחים דברים טעימים וטובים. איפה שאתה לא תגיע ותסתובב בחנות, אתה תגיע למוצרי אוסם. בכל בית, בכל סופר, בכל הארץ. ואני חלק מזה. כשאני הולכת לסופר, אז תמיד אני רואה אנשים שמתלבטים מה לקחת. אני נהנית שאני אומרת להם שאני עובדת בצבר. אני גאה לעבוד באוסם נסטלה. אני מתרגש להיות חלק ממשהו גדול. יש פה ביטחון כלכלי. אני אף פעם לא חששתי שמחר יגידו לי ללכת הביתה, כי פה אני מרגישה שתמיד יש עבודה. יש לנו פה רשת ביטחון וזה מאוד מאוד חשוב. אני מאחלת לנסטלה אוסם שיהיה עוד דברים חדשים. אני רוצה לאחל קודם כל בריאות לכל העובדים. שרק נמשיך להצליח ולשגשג ולהגיע לכל בית בישראל. שנעבור את התקופה המאתגרת הזאת. אנחנו כל הזמן בעשייה, והשמיים הם הגבול. כשאתה מחייך לעולם הוא מחייך לך בחזרה.
ולהישאר אוהבים ומחובקים. לעשות טוב למען הקהילה. יש לנו אויבים רבים ועם אחד. צריך להיות ככה. תתארו לכם באמצע יום יפה, שמיים עליכם, אהבה איתכם, כן ככה זה קרה, לפתע היא אמרה, אני עוד זוכר אותה, כמו בסערה, תתארו לכם אותי נופל, לתוך זרועות ערה. תתארו לכם עולם פשוט, חדר ללילה, בית בגשם, ריחות עצים מלאים בתות, ושנינו שיכורים. אם ניפרד אני אמות, היא לוחשת וגועשת. תתארו לכם עוד הזדמנות לחזור פתאום עם שמש בכיסים. תתארו לכם עולם יפה, בתוך החושך, עולם פשוט, תתארו לכם קצת אושר.